נקבעה מדיניות חדשה, שונה לחלוטין מהמדיניות שאפיינה את משק האנרגיה ואת משרד האנרגיה עשרות שנים, מינימום פחם במקסימום ביטחון אנרגטי. מדינה, ודאי מדינה שהיא אנרגטי, ודאי מדינה שיש עליה גם איומי מלחמה, צריכה, לא יכולה לבנות את כל המשק או את רוב המשק, 70%, 60-70% על דלק אחד. שמא יהיה שיבוש באספקת הדלק, שמא יהיה שיבוש בגלל פגעי טבע, תקלות טכניות, או חלילה וחס איומי מלחמה, ובעיקר מדינה שהיא אנרגטי, כן, לא תוכל במקרים כאלה לקבל סיוע משכנותיה, ודאי לא במקרים של עימות צבאי כזה או אחר. ולכן אחת הסוגיות המרכזיות שהייתי צריך לעבוד עליהן לקראת ההחלטה הזו זה הביטחון האנרגטי. וכאן היו שני דברים. קודם כל באמת מתווה הגז, אין ספק, ללא מתווה הגז לא היינו יושבים פה היום. אף שר אנרגיה לא היה מעיז לשקול בכלל לבטל את יחידות 1-4 ולבנות תחנות גזיות במקומם ולהסתמך יותר על גז והרבה פחות על פחם ללא מתווה הגז.